שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגמי יגל סמטויז ואני רק להראות לכם גל חדש ומקדיף של הימן אז אני גדלתי על הימן אפשר לומר בשנות ה-90 הייתה סדרה מצוירת שגיליתי לא מזמן שזה בגלל התחיל בכלל הכל מהצעצועים אבל לא חשוב ועשו לזה עכשיו רימייק עכשיו אני לא יודעת כמה רימייק הולך להצליח או לא לא נכנס לזה עוד לא הספקתי פשוט לראות אז אין לי משהו חכם להגיד לכם בנושא אבל זה לא מנע ממני לקנות את כל הדמויות כדי שיצטרפו לגל או בעצם למדף של הימן שלי הימן אני חושב שהיה הסרט מצויר מספר 2 אצלי הכי של כל הזמנים ישר אחרי תאנדר קאט שמאוד מאוד אהבתי אז איזה דמויות יש לנו היום? אנחנו ננסה לעשות את זה כמה שאתה אומר אז קודם כל הימן בגרסתו החדשה אוקיי, אנחנו עדיין מדברים על אי הברברי אבל פחות שנות ה-80 כזה אוקיי, פחות טייץ ושטויות כאלה אוקיי, אז זה הימן עכשיו, סקלטור מגיע בשתי גרסאות, הסקלטור הזה מאוד דומה אגב לסקלטור המקורי שהיה בסדרה וזה הסקלגאד, זה האינקרנציה שלו כשהוא הופך לסופר דופר, נקרא לזה ככה מה עוד, יש לנו פה את איבלין, גם היא מאוד מזכירה את דמותה בסרט המצויר המקורי יש לנו פה את מוסמן שאני לא כל כך זוכר או מכיר והבטל קאט המדהים הזה שלדעתי הוא יותר גדול אפילו מהבטל קאט שיש לי מהסדרה המקורית הוא פשוט נראה ענק מטורף והמחירים של הדמויות האלה הם סבירים כי מי שמוציא אותם זה מטל ולא סופר 7 שכל דמות שלהם היא $50 פלוס שזה מלא כסף אז חבר'ה מה שאנחנו לעשות עכשיו זה לפתוח את כל הדמויות המגניבות האלה ואנחנו נדבר עליהם איזה כיף יאללה אוקיי חברים כל הדמויות מחוץ לאריזה ואני חייב להגיד וואו איזו עבודה מטורפת מטל עשו כאן באמת לא ציפיתי מטל בדרך כלל דמויות שלנו יותר פשוטות בייחוד דמויות כאלה שזה בעיקר למשחק אבל הן מעולות לאספנים כי הן עשויות כל כך טוב ויפה והאביזרים מדהימים והכל פשוט עובד יפה והדמויות עומדות ויציבות וואו באמת לא ציפיתי ממש הפתיעו אותי לטובה בואו נעבור דמות קודם כל הימן טוב הימן הם עשו סוג של מודרניזציה לדמויות האלה שיתאים יותר לתקופה של 2020, 2021 אבל הקונספט נשאר, עכשיו במקום X יש פה H, הימן ועדיין יש לו כאילו את הרתמה הזאת, המון שרירים אני חייב להגיד שגם הגוף סוג של מחוספס וזה מאוד מאוד יפה זאת אומרת זה לא פלסטיק חלק וזה מוסיף לזה כאילו מין תחושה של אור של בן אדם שזה מאוד מאוד נחמד אוקיי, יש לו את כל הפרוות האלה, פה קדימה, המחתנים שלו, המגפיים ומה שלא, שילוב של כל מיני צבעים שזה מאוד מאוד יפה. חרב הכוח גם מאוד מאוד דומה לחרב המקורית, אבל עשו אותה טיפה יותר מודרנית. עכשיו, לכל הדמויות יש מלא יכולות תנועה, כולל גם הדמות הנשית, אז מספיק שנעבור על אחד. בעצם כל מה שיש לרוב הדמויות שאנחנו מכירים, הראש הולך לכל הכיוונים, היד יוצאת החוצה, 360 מעלות, סיבוב בזרוע, קיפול כפול מאוד יפה אגב במרפק, פקף היד מסתובבת וגם עולה ויורדת, יש פה ציר כזה מגניב, ציר חזה, ציר אגן, אגן הולכות לצדדים, קדימה אחורה, סיבוב בירך, קיפול כפול, לא רע, בברך, סיבוב במגף, הקרסול עולה, יורדת פיבוט לצדדים, יש חורים ליתדות, בקיצור אנחנו מאובזרים, גם דמות למשחק וגם דמות אספנים יפהפייה מגיעה ככה, גם עם המגן הזה, המגן קצת יש בעיית איכות אותו גם יש איזושהי סימני הדבקה מאוד מוזרים פה וגם הדבק פה לא הכי מחזיק, לא משהו שאי אפשר לסדר או לא לסדר בכלל כי זה באמת לא מפריע והוא קיבל גם ידיים אלטרנטיביות, יד אגרוף, יד שמחזיקה משהו אז החלטתי לתת לו חרב ומגן חברים let's move him out of the way עכשיו יש לנו את המות'מן, איש התחב מצחיק אבל הביצוע עליו לא רע, יש פה מלא שילובים של ירוק וחום שזה מאוד יפה, הידיים שלו מיוחדות, הצביעת פנים מיוחדת הלבן אולי על השיניים יכל להיות קצת יותר טוב אבל הפיסול טוב מאוד, יש מלא יכולות תנועה, הרגליים שלו תראו כאילו הוא מדהים, הוא פשוט מדהים מבחינת כל החספוסים והעלים פה והכל עובד ומחזיק ולא נופל, כל הכבוד הוא הגיע גם עם יד אלטרנטיבית, יד שמאל שיכולה להיות מן כזה דבר החלטתי לא לתת לו את זה כי זה יפגע לנו בשיווי משקל ואין לי יותר מדי מקום לויטרינות וישנו עוד מלא ידיים אלטרנטיביות מאוד מאוד יפות החלטתי לתת לו באמת יד פתוחה כאילו בא לתפוס משהו אני חושב שזה נורא נורא יפה
קיבל מלא אביזרים, חתיך לעל החברים, ואז יש לנו את איבלין. איבלין דומה לעצמה, אני חייב להגיד, גם הבגדים לא הכי מודרניים, אבל היא נורא נורא מגניבה, יש את הגולגולת פה, את הקשת מעל הראש שאנחנו מכירים, כל היכולות התנועה שאנחנו יכולים לחשוב עליהם, שיש על הבנים, יש גם עליה. אני גם רוצה לציין שכאילו הסדרה הזאת היא כולה מורכבת מבאדי בילדרים, וזה מה שמצחיק, גם האישה היא מאוד מאוד שרירית, והיא מגיעה עם המטה הזה, עם סגול שקוף כזה מאוד יפה, מחזיקה את זה ביד, דמות נשית שלא נופלת, שזה נורא נורא מגניב, פרוות פה, מאוד יפה, הגיעה עם עוד אביזרים. אז התיק הזה ששמתי עליה, יש את הגרסה הזאת לפני, לא יודע, קבלת הכוח או מה שהיא לא עשה, מאוד יפה, עם שיער לבן, אפילו ידעתי שיש לה שיער לבן, והיא הגיעה גם עם מטה מקוצר, אוקיי, שכנראה שהוא מתארך כשהיא מקבלת את הכוחות שלה, וכל מיני ידיים להחלפה, להחזיק משהו, אגרוף, מאוד מאוד יפה, קיצור נחמד מבחינת הדמות הזאת. סקלטור, בשתי גרסאות, סקלטור, סקלגד, סקלטור לפני שהוא הופך לסקלגד, תראו איזה מגדים, מטה שלו פשוט עשו בצורה מדהימה, פלסטיק עבה, לא יתקם, אין לו את הכימות הזאת שתקרה עם הזמן כמו לכל דמויות הויניל, התלהבתי, יפה מאוד. הוא יותר דומה לגולגולת, אפילו יותר מהסקלטור המקורי, יש פה יותר עצמות לחיים וזה, אבל עדיין מין חליפה מדיבל כזאת, מאוד מאוד יפה של תקופת ימי הביניים, יש לו גלימה יפה, גם עשויה היטב, גם לא, כאילו השיריון הזה ממש כזה של אבירים נקרא לזה ככה, אבל בגלל שהוא חצי ערום, אז אנחנו יכולים לקחת את זה לתקופת הגלדיאטרים אפילו, לא יודע. יש לו ממש, הוא צריך מניקיור דחוף הבחורות שכזה. אוקיי, מה עוד הוא קיבל? הוא קיבל את הדבר הזה, חבר'ה, ואת האמת, לא זוכר מה זה, לא נתתי לו את זה ביד. מי שיודע וצופה בנטפליקס, בסדרה המצויות, בבקשה, ספרו לי, עוד לא הספקתי להגיע אליה, ואני מתכנן. אוקיי? כי מאוד אהבתי את הימן, ואני רוצה לראות את זה גם עכשיו. הוא הגיע גם עם ידיים אלטרנטיביות, יד פתוחה, יד סוג של מצביעה ומחזיקה משהו. מאוד מאוד יפה, וכשהוא משתמש בחרב הכוח, הוא הופך לסקלגד, רעיון דומה, רק מטורף, הוא נורא מזכיר את סארון משר הטבעות בייחוד בידיים, הנה אפשר לראות פה את הידיים האלטרנטיביות, גם כזה משוריינות, one ring to rule them all, my precious, כאילו, לא, רק אני, אוקיי, גם לו יש חרב שהיא לדעתי זהה לחלוטין לחרב של הימן, קיבל גם מין אנרגיה כזאת, סוג של מכה אנרגטית, שמתי לו את זה ליד, בשביל זה הייתי צריך לשים יד יותר סגורה, השריון הזה זז, הגלימה מדהימה, אוקיי? היא לפעמים יכולה לצאת, ויש פה גם מגנטים שאני לא בדיוק מבין למה זה מתמגנט שם, אבל היא לא באמת צריכה אותם, כי יש פה מין סוג של בבים שמתלבשים פה מאחור, יש פה בדיוק את הצ'ופצ'יקים הבולטים האלה, בדיוק לעניין, כמו שאומרים. עכשיו, מה שעוד אהבתי של הגלימה, כל הגלימה היא מורכבת משלוש שכבות, מאוד יפה, הנה זה נורא מחזיק טוב אחרי שהקפתי את זה, גם פה זה סוג של, אתם רואים, מין סוג של קרנפים בצדדים עם עיניים, נורא מגניב, ועל הגלימה שלו יש מין כאלה מעוינים פה, אוקיי, שהם סוג של גם משקולות, וזה מיישר לו את הגלימה בצורה מאוד מאוד יפה, כולו אומר שהוא יען, מין, כאילו, תכלס, סקלטור על סטרואידי. ולדעתי הדבר הכי מגניב פה מכל העסק הזה חברים, זה כמובן הבאטל קאט. עכשיו הבאטל קאט, תראו, הוא ענק, הוא גדול, הוא פשוט נראה פצצה, יש לו מלא יכולות תנועה, אגב, השריון ניתן להסיר אותו, לא בא לי להוריד את השריון מהגב, אבל אפשר לראות שהוא סוג של נייד, את השריון ראש הרבה יותר קל להזיז, ואנחנו רואים פה את הנמר החמוד שלנו לפני המסכה והכל, הפשו פה נפתח, זה מגניב, יש לו מלא צירים, צוואר, ראש, הולך לכל הכיוונים, רגליים עם שלושה צירים, ציר פה, ציר סוג של מרפק, ציר של סוג של כף היד עם כדור שיכול ללכת לכל הכיוונים, נורא יפה, גם רגליים אחוריות וגם יש לו ציר אגן וזנב, וואו, תקשיבו, והמושב הזה הוא פשוט נראה טוב, יכול להיות שאפשר אפילו לחזק את זה קצת, בואו נעשה את זה שזה יישב ממש טוב, כי אני ממש ממש מתכנן להשיב את הימן על זה. ובניגוד לבטל קאט שאני זוכר שהיה לי, של ההימן המקורי, פה הדבר הזה מתלבש הרבה יותר טוב. וואו, כמה שזה צמוד עכשיו. אנחנו חייבים לשים על זה את הימן כמובן, בואו נראה איך הוא יושב. נקפל טיפה את הרגליים, זו הדרך לעשות את זה. This is the way. אוקיי, והצירים של הנמר מספיק חזקים. אוקיי, הוא הרבה יותר גדול ביחס לדעתי, וכמובן נשים לו חזרה את השריון. עכשיו מה שמחזיק אותו תכל'ס זה החיכוך. נפתח קצת את הפה,
וואו, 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 אני פשוט משתגע מרוב ההנאה, שגם הדמויות האלה הן לא, אתם יודעים, דמויות הכי יקרות שיש, זה לא כמו סופר שבע, המחיר פה לגמרי סביר, בוא נזיז את החור שתראו את הימן, אבל איזה גל יפה, והכינוח של הבטל קאט, זה בהחלט תוספת נהדרת, כמה שאני רוצה לרוץ כבר ולשים את זה בויטרינה ולראות איך כל הדבר הזה נראה ביחד שם, אבל תכלס מדהים, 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 כל הכבוד. מטל. אז חברים, ספרו לי בבקשה בתגובות. א', האם אתם צופים בסדרה? ב', מה הדמות שאתם הכי אוהבים פה? וג', האם אהבתם את הסרטון הזה? שימו לייק כמובן, תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כדי להיות מעודכנים בכל סיקור חדש שאני מציג. כאן אתכם מיגל סמטריס, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!